אוקיי, חבר'ה, כן ליאור, והיום אנחנו בפרק חדש של Improve Your Skills, Improve Your Skills פרק 6. והיום הלכתי, החלטתי ללכת על קלאס די מעניין. כמו שאתם רואים, יש כאן את הרובה MSBS. וכמו שאתם רואים, הוא סמי-אוטומטיק. זאת אומרת שאתה יכול לראות איתו רק 3 כדורים בבת אחת. ואני החלטתי לעשות לו משהו מעניין, ובעצם שמתי לו attachment שנקרא Automatic Fire, שזה בעצם הופך את הרובה לפול אוטומטיק, ובעצם צפתי לו פורגריפ כדי לאזן את הקרלסי שזה מוריד. ומעניין אותי מאוד לראות איך הרובה הזה יהיה, איך הוא יגיב, אני אקח עדיין את הדבר הזה, איך הוא יגיב, איך הוא יהיה, ואיך אני אסתדר איתו, זה מאוד עניין אותי. בואו באמת ננסה את זה, ניכנס לטים דאטמאץ' ונראה איך זה ילך. אוקיי חבר'ה, אנחנו כאן נכנסנו למשחק עם ה-MSB שם מוזר. בואו נראה אם הניסוי הזה יתגלה כהצלחה או כפספוס. בואו נראה אם זה יצא לנו פה נשק טוב או רע. בואו נבדוק דבר ראשון אם הוא סמי אוטומטיק, ברגע שנראה מישהו, אם הוא באמת פול אוטומטיק, סליחה, כי לא בדקתי את הרובה הזה עד עכשיו. אוקיי, הוא אוטומטי, זה דבר טוב. עכשיו נחכה שנראה מישהו ובאמת נבדוק מה הביצועים שלו. אני פשוט לא רוצה לחשוף את המיקום שלי ולבזבז כדורים, חבל על... בואו נעלה למעלה. לא! אוקיי, אני לא מת, הכל בסדר, אני חי וקיים. אוקיי, אני יכול להגיד לכם שהפייר רייט שלו ענקי. היציבות שלו מאוד מאוד נמוכה, זאת אומרת שהוא רועד בצורות מטורפות. השאלה אם זה טוב או רע. הוא איתי, איזה דפוק אני. לא ראיתי את השם שלו כי הוא היה קרוב אליי. וואו, איך נבהלתי. אני לא יודע למה יריתי בו ככה, מסכן הבן אדם. הוא בטח חטף התקף לב מהסיפור הזה. חוררתי לו את הפרצוף, אוקיי. והקטע הוא שגם אחרי שהוא מת, לא הפסקתי לראות בו. גם אחרי שהוא כאילו היה אמור למות, לא הפסקתי לראות בו. אוקיי, זה היה דקירה. אני לא יודע עדיין להגיד לכם אם הנשק הזה הוא טוב או רע. מה שאפשר להגיד עליו שהפייר רייט שלו מאוד גבוה, זה יותר גבוה מ-SMG. יכול להיות אפילו שזה פייר רייט קצת בעצם אופי, אבל הוא קופץ כמו מטורף וזה מאזן את זה, הוא קופץ לגמרי כאילו. הקטע שאם אתה רואה מישהו מקרוב אין לו שום סיכוי, אלא אם כן הוא דוקר אותך. אבל הנשק הזה, הניסוי הזה, אני חושב שהוא הצליח, יצרנו פה נשק לא רע בכלל. אני לא בטוח איך הוא במצב של סמי אוטומטיק, אבל אני יכול להגיד לכם שהוא לא מאכזב, הוא בסדר גמור, והבן אדם אשכרה עושה יוגה ומחכה לאנשים. בואו נראה מה יש לי לספר לכם. וואו, הוא קופץ כמו מטורף. קניתי מיקרופון חדש, את המיקרופון BM700, לפני חודשיים, ואז ראיתי שגם מחנו אליו לסרטון, מה שחיזק את הביטחון שלי לגביו. ואני מאוד מקווה שהמיקרופון הזה לא יאכזב אותי. קניתי גם חצובה בשבילו, כדי שיהיה לי איך להחזיק אותו, כי כמו שאתם ראיתם יש לו את השוק מאונט, שזה אמור להפוך אותו להרבה יותר יציב ולמנוע רעשים וכל מיני דברים כאלה. ואני מקווה באמת שהוא לא יחזב אותי. אני אעשה השוואה בינו לבין המיקרופון של הרייזר קראקן 7.1, ונראה באמת אם ההבדל הוא גדול מאוד ואם באמת היה שווה לי להזמין אותו. זה משהו שאני לא יודע, אני לא יודע להגיד. וואו, הוא מחורר כמו מטורף, הנשק הזה פשוט מטורף, נשק מגניב למדי. וזה פרק ממש נחמד, אני חושב שאני... לעשות ניסויים על נשקים זה דבר די מגניב, למצוא כל מיני דרכים להפוך נשקים לטובים יותר. יש הרבה מה לעשות ב-Call of Duty Ghost, מה שהרבה אנשים לא חושבים, שזה משחק קצת דל. כאילו, חושבים שאין הרבה מה לעשות, כאילו, תכלס רק גיימפליים, אבל לדעתי יש המון סדרות שאפשר לעשות על זה. במיוחד אחרי שהקלן Deadly, Twice as Deadly, קם, אני רואה שהקהילה ב-Call of Duty בארץ גודלת באמת, הם באמת הצליחו את מה שהם רצו לעשות, והם גרמו גם לי לשחק Call of Duty הרבה יותר. ככה שזה נחמד. מי שלא מכיר אותם, יש את הערוץ של הקלן, יש את יעל, יש הרבה מאיפה לראות אותם ולהכיר אותם. ואם יוצא לכם אז באמת תבקרו בערוץ שלהם. בואו נראה עוד משהו מעניין שיש לי לספר לכם.
בעצם הלכתי לראות את הסרט The Amazing Spider-Man 2, וזה גם הסיבה שלא העליתי הרבה בזמן האחרון, אתם עוד מעט תבינו למה. בעיקרון אני הלכתי לראות את הסרט ולא ציפיתי לאיזה משהו מגניב לגמרי, וראיתי את הסרט ואני חייב להגיד לכם שהסרט הזה פשוט מדהים, כאילו סרט ממש ממש טוב, יש בו אפקטים ממש קטלניים, באמת זה נראה אמיתי לגמרי, גם בגרסת התלת מימד, גם בגרסה הרגילה, אני צפיתי בגרסה הרגילה, ככה שאני יכול להגיד לכם שזה יצא מעולה, כאילו אני מאוד נהניתי, אוי באמת, תהיה קצת יותר מקורי. ואז מה שקרה שאני פשוט ראיתי את כל הטרילוגיה של ספיידרמן, גם החדש גם הישן, ראיתי הכל כאילו לגמרי, ואני חייב להודות, סרט ממש מעולה, כל הסדרה מעולה, ומי שלא ראה אני ממש ממליץ לראות את זה. כן חבר, בפעם הבאה קובר יותר טוב. בואו נראה, 12-7, אני חייב להגיד הנשק הזה טוב, הוא מאוד כיף להשתמש בו, הוא לא אופי אני חושב בגלל שהשליטה בו קצת קשה, זאת אומרת שהוא קופץ נורא, אתם יודעים. נראה לי כבר פעם 50 שאני אומר את זה, אני פשוט ממש התלהבתי מהרעיון הזה של לערוך נשקים לפי מה שאני חושב, זה קצת מגניב בעיניי. ובעצם לעשות עליהם ניסויים. אם אתם רוצים שאני אעשה ניסויים על עוד כל מיני נשקים, אז תגידו לי, זה יכול להיות נחמד. או שאתם רוצים שאני אשחק בכלל עם נשקים בלי אטאצ'מנטים, בכלל. זאת אומרת, נשק נקי לגמרי, לבחון כל נשק לבד, אם הוא טוב, רע, מה המצב שלי איתו. ואם באמת אתם רוצים שאני אתן לכם גיימפליים ראשונים שלי עם הנשק, זאת אומרת, זה גיימפליי ראשון שלי עם הנשק, אבל אם אתם רוצים רק גיימפליים ראשונים, או שאתם רוצים שאני אתן לכם את הגיימפליי הכי טוב שיצא לי איתם. למרות שעד עכשיו אני לא השתמשתי ביותר מדי גיימפליים, עשיתי רק גיימפליי אחד לחימום וישר הגעתי אליכם עם התוצאות, אבל או שאתם באמת רוצים גיימפליי הכי טוב שאני יכול להשיג עם הנשק, הכי, בעצם לא להגזים לגמרי, לא לשחק שנתיים עם הנשק ולהביא לכם את הגיימפליי הכי טוב שהשגתי, אבל הבנתם את הכוונה שלי. בואו נראה. וואו, הסקור ירד, אני קצת התחלתי לזלזל, אני רץ במפה כמו מטורף, לא צריך לעשות את זה, אני צריך להתחיל לשחק קצת חכם יותר. בוא נשים לנו פה ID, זה שלב ראשון, נעלה למעלה בזהירות, שלב שני ו... אוקיי, אני נבהל. קטע בקול אוף דיוטי שאם אתה תהיה לחוץ כל הזמן ובלחץ להרוג אתה לא תצליח. בגלל זה בדרך כלל בגיימפליים ובסדרות שאני מצלם אני מביא תוצאות פחות טובות מבמציאות, כאילו שאני משחק נקי, אתם יודעים. וזהו. זה גם משהו שיש לי להגיע. אוקיי, זה היה, איך שאומרים, בוסקיל. חוררתי לו את הנשמה. כמו שאני אוהב. טוב, זה גיימפליי של 15-13, גיימפליי נחמד מאוד, מקווה מאוד שנהניתם, ונתראה בקומנטרי הבא. יותר נכון, בפרק הבא של אימפרוברסקיל, מקווה מאוד שנהניתם, ויאללה ביי חבר'ה. נונסטופ.